סנהדרין דף מ"ג, אנחנו מתחילים בנקודותיים קצת לפני אמצע העמוד. אומר אבונה פשיטלי, אחד אבן שנסקל בה, ואחד עץ שנתלה בו, ואחד צייב שנהרג בו, ואחד סודה שנחנק בו, כולן משל ציבור. זה צריך להיות שייך לציבור. מה הייתה עם הדמידי? לא אמרים אלי זיל ולעשה ולקטול נפשי. לא אומרים לבן אדם ללכת ולקנות אבן ולהביא חרב כדי להרוג את עצמו. בואי רבונה. סודר שמניפים בו, שלמדנו במשנה שמניפים בו, וסוס שרץ הוא מעמידן. משל מי? האם נאמר, כיוון דהצלה דידי, אז זה לטובתו מדידי הוא, שהוא שלם את זה. דין מכיוון דבדין הם מחייבים למעמד בהצלה. זה חיוב שלהם. אז מדידו. פתו, הוד אמר רבחי ברשי, אמר רב חיסדה, היוצא להיהרג, משכין אותו קורט של לבונה בקוס של יין. שמים לו קצת לבונה בקוס של יין כדי שתתערב דעתו, שהוא יתבלבל. שנאמר, תנו שיחה על העובד, ויין למראי נפש. ומה העניין שתתערב דעתו? אז רשי אומר, לא ידאג והתמקמק בהריגתו. אם הוא יהיה בלחץ, הוא ידאג מאוד, אז הוא יהיה לו קשה למות. אז יהיה לו איסורים יותר. לכן משקים אותו. ותניה, נשים יקרות שבירושלים היו מתנדבות ומביאות אותה. לא התנדבו נשים יקרות. משל מי? מי משלם את היין הזה עם הלבונה? עונה הגמרא, ודאי מסתברא משל ציבור. כיוון דכתיב בפסוק, תנו שיחה. מה זה תנו? משמע מדידו. אבל על הסודה והסוס, הגמרא לא פשטת. בואי מני רבה אחרי ברון ומרב ששס, אמר אחד מן התלמידים, יש לי ללמד עליו זכות ונשתתק. הוא נפטר, הוא לא אמר, הוא נהיה אילם. הוא לא יכול לספר מה הוא תכוון. מה? מה השאלה מה הוא? אז אנחנו נתחיל לחפש זכות, אבל כיוון שהדיינים האלה לא מצאו לו זכות, ויש פה תלמיד שבעצם טען שיש פה טענת זכות, האם נגיד שנחליף את הדיינים, נביא דיינים חדשים שידונו מחדש, אולי הם ימצאו זכות? מן פחף ששת ביודעי עשה כזאת תנועה כאילו אי אפשר. זה שום דבר. נשתתק? אפילו אחד בסוף העולם נמי. גם בסוף העולם אם יבוא מישהו, אולי יש לו איזה סברת זכות. לא חששים. שאתה מראה, אבל זה לא דומה. אתם לא כאמר, הוא לא אמר שיש לו ללמד זכות. אבל אחי כאמר, מהי? תוש מד אמר רבי סיבר חנינה, אחד מן התלמידים שזיקה ומת, רואים אותו כאילו חי ועומד במקומו. מה נדייק מדבריו דווקא, אם הוא זיקה אין, אם הוא אמר את הטעם, לא זיקה לא. זאת אומרת, זה לא ראי, הזיקה פשיטה לי, שהוא כאילו עדיין מזכה. אבל אמר, ולא הסביר את הזכות, זה תיבואי לכו. אז גם פה את הספק הזה לא פשטנו. אז אמרנו, אפילו שהוא מלמד על עצמו זכות, מחזירים אותו אפילו 4 ו-5 פעמים. אומרת הגמרא, ואפילו פעם ראשונה ושנייה, המשנה סיימה ואמרה, ובלבד שיש ממש בדבריו. גם בפעם הראשונה לא מחזירים אותו, גם אם יש ממש בדבריו ואותניה. פעם ראשונה ושנייה, בין שיש ממש בדבריו, בין שאין ממש בדבריו, מחזירים אותו. מכאן ואילך, אם יש ממש בדבריו, מחזירים אותו. אין ממש בדבריו, אין מחזירים אותו. אומר הרב פופט תרגומו, מפעם שנייה ואילך, המשנה שלנו עוסקת. מי? הפעם השנייה צריך שיהיה ממש בדבריו. מינו ידה, מאיפה אלה שלוקחים אותו לסקילה יודעים אם יש ממש בדבריו? אומר רבי ידה מסרין אלי זוג ידה רבון. אם הם שומעים אי כממש בדבריו, אין מחזירים אותו, אי לא לא. שאתה אומר, אבל אם סלם אי קורא כבר בפעם הראשונה שילכו איתו זוג רבנים, כדי שידעו אם הוא יש ממש בדבריו או לא. למה להחזיר אותו סתם? עונה הגמרא, אגב, דבית למצי אמר כל מה דעית לי. אם ילכו איתו זוג רבנים בפעם הראשונה והשנייה, כיוון שהוא כל כך מפוחד, אז יכול להיות שיש לו איזה משהו להגיד, אבל הוא לא יוכל להתאים את דבריו לתלמידים, אז הם לא יחזירו אותו. לכן פעם ראשונה ושנייה מחזירים אותו בין כך. מכאן ואילך, רק אם הוא אומר דבר שיש בו ממש. אומרת המשנה, מצאו לו זכות, פטרו. ואם לאו, יוצא לסכל. וקרוז יוצא לפניו, איש פלוני בן פלוני, יוצא לסכל על שעבר עבירה פלונית. הוא פלוני, הוא פלוני ידיו. כל מי שיודע לו איזה זכות, יבוא וילמד עליו. אומר רבי, וצריך למימה ביום פלוני, ובשעה פלונית, ובמקום פלוני, הוא עשה את העבירה. למה? דילמי כדי יד ועטו מזים לו, שיבואו ויזימו את הידים שלו. וקרוז יוצא לפניו, לפניו אין, מעיקור אלוהי, לא מוצאים קרוז 40 יום לפני הפסק דין. מה לכאורה, מה החידוש כאן? לכאורה פשוט. הרי הורגים אותו באותו היום.
אז יש לנו כאן בהגעה השמטות שהשמיטו במשך השנים הצנזורה. אז אנחנו נקרא אותה, זה מובא כאן בצד. ואותניה בערב הפסח תלאו לישו הנוצרי, והכרוז יוצא לפניו 40 יום. ישו הנוצרי יוצא להסתכל על שכישף והסית והדיח את ישראל. כל מי שיודע לו זכות יבוא ולמד עליו, ולא מצאו לו זכות ותלאו בערב פסח. אומר הולה ותסברו, ישו הנוצרי בר הפוכה זכותו? בכלל צריכים למצוא לו זכות? מסיתו. ורחמונו אמר לו, תחמו ולא תחסה עליו. אז למה בכלל הכריזו? אלא מה אתה אומר שאני ישו הנוצרי לקרוב למלכות תאווה. אז לכן הכריזו עליו 40 יום. אבל סתם כך, שיוצא לי הרג לא מכריזים. תונו רבונו, חמישה תלמידים היו לו לישו הנוצרי, והיו הם מתי נקי נצר ובוני ותודה. עתיו עולה מתי, אמר לו, מתי יהרג? הכתיב, מתי יבוא ויראה פני אלוקים? אז כיוון שפחדו ממנו, הם היו קרובים למלכות, אז היו חייבים לענות להם תשובה. כך מובא כאן ברשי של האשמתות. אמרו לו, אין, מתי יהרג? הכתיב, מתי ימות ועבד שמו? עתיו לנקי, אמר לו, נקי יהרג, הכתיב ונקי וצדיק, אל תהרוג. אמרו לו, אין, נקי יהרג, הכתיב, ומסתרים יהרוג נקי. עתיו לנצר, אמר לו, נצר יהרג, הכתיב, ונצר משורשיו יפרה. אמרו לו, אין, נצר יהרג, הכתיב, ואתה הושלחת מקברך, כנצר ניתב. עתיו לבוני, אמר לו, בוני יהרג, הכתיב, בני בכורי ישראל. אמרו לו, אין, בוני יהרג, הכתיב, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך. יתיו על את התלמיד האחרון לתודה. אמר לו, תודה יהרג הכתיב מזמון לתודה. אמרו לו, אין, תודה יהרג דכתיב, זובח תודה יכבדונני. אומר רבי שועה בן לוי, כל הזובח את יצרו, הוא מתוודה עליו. רשי אומר, לאחר שסיתו לחתו, הוא זובחו והורגו ושב בתשובה, הוא מתוודה עליו. מעלה עליו הכתוב כאילו כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמים, העולם הזה והעולם הבא. דכתיב זובח תודה יכבדן נני, מה זה הנון הכפולה? זה רמז לכבוד בשני עולמות. ואומר רבי שועה בן לוי, בזמן שבית המקדש קיים, אדם מקריב עולה, שכר עולה בידו, מנחה שכר מנחה בידו. אבל מי שדעתו שפלה, מעלה עליו הכתוב כאילו יקריב כל הקורבנות כולם שנאמר, זבחי אלוקים. רוח לשברה, זה לא שנרבים, זבחי. ולא עוד אלא שאין תפילתו נמסת, שנאמר הלב נשבר ונדכה אלוקים לא תבזה. אומרת המשנה הרחוק מבית הסקילה כעשר אמות. אומרים לו יתוודא שכן דרך כל המומתים מתוודים, שכל המתוודא יש לו חלק לעולם הבא, שכן הוצידו באחן. שאמר לו יהושע בני, שים נא כבוד לשם אלוקי ישראל ותן לו תודה. שמה ביריחו עשו חרם, שאף אחד לא ייהנה מהכסף. הכל יובא לבית השם. ואחן מעל בחרם, ובגלל זה אחר כך נהרגו בעי כ-36 איש. וישוע שאל מה קרה, למה נהרגו? אז אמר לו הקדוש ברוך הוא שמעלו בחרם. ואז עשו גורל ותפסו את אחן, הוא עלה שם. העבירו את כל המשפחות מול הארון, ואחן נקלט. אז הוא התחיל להתווכח. אמר לו ישוע בני, שים כבוד לשם אלוקי ישראל ותן לו תודה. ויען אחן את יהושע ויאמר, אומנה אנוכי חטאתי וכזאת וכזאת עשיתי. ומנין שכיפר לו וידויו, שנאמר ויאמר יהושע, מה חרטנו? יאחורך השם ביום הזה. אנחנו מדייקים ביום הזה התאחור, ויהיה התאחור לעולם הבא. ואם אינו יודע להתוודות, אומרים לו, אמור, תהיה מתעתיק כפרה על כל עוונותיי. רבי יהודה אומר, אם היה יודע שהוא מזומם, שהעדים האלה משקרים, אומר, תהיה מתעתיק כפרה על כל עוונותיי, חוץ מעוון זה. אמרו לא, שלא עושים את זה, למה? אם כן, יהיו כל אדם אומרים כן כדי לנקות עצמה. אז הגמרא אומרת שזה לא טוב, זה מוציא לעז על הדיינים ועל הבדים. על העדים ועל הדיינים. תונו רבונו, נא. כתוב אצל יהושע, ויאמר יהושע אל אחון בני, אל אחן, בני, שים נא כבוד. מה זה נא? אין נא אלא לשון בקשה. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליהושע חטא ישראל, אמר לפניו ריבונו של עולם, מי חטא? אז הקדוש ברוך הוא עונה לו, וכי דלת תור אני? אפל גורלות. הלך והפיל גורלות ונפל הגורל על אחן. אמר לו יהושע בגורל אתה, אמר לו, יהושע בגורל אתה בא אליי?
הרי אפילו אם נעמיד בגורל אתה ולעזר הכהן, שני גדולי הדור אתם, אם אני מפיל עליכם גורל, על אחד מכם הוא נופל. אמר לו, בבקשה ממך, זה הלשון נע. אל תוציא לעז על הגורלות, שעתיד ארץ ישראל שתתחלק בגורל, שנאמר לך בגורל לחלק את הארץ. תן תודה. אומר, עבור נשיחו זה שחדה במילה. הוא שחרר את החם. למה? הוא אומר לו, כלום נבקש ממך אלא הודעה, תן לו הודעה ויפטר. זאת אומרת, החן הבין שאם הוא יודע, הוא לא יהרג. מיד, ויען החן את יהושע, ויאמר, אמנה אנוכי חטאתי לשם אלוקי ישראל, וכזאת וכזאת עשיתי. מה זה כזאת וכזאת? אמר רב אסי, אמר רב חנינא, מלמד שמעל החן בשלושה חרמים. שניים מימי משה, ואחד מימי יהושע. רש"י אומר, בימי משה, באותה מלחמה של הכנעני מלך ערד, שכתוב, והחרמתי את הוריהם, ועוד אומר רש"י, או וכיוצא וזו עשה בעיירות אחרות ולא נתפרסמו. רבי יוחנן אמר משום רב לוזר ברב שמען, חמישה, ארבעה מימי משה ואחד מימי יהושע. שנאמר, אנוכי חטאתי זה במי יהושע, וכזאת וכזאת, כל כזאת זה שתיים, עם עבר. ועד אשתם הייתה מלוא יאנוש, אם הוא כבר חטא בימי משה, למה הם לא נענשו? אמר רבי יוחנן משום רב לוזר ברב שמען, לפי שלא ענה שלא נסתרות, עד שעברו ישראל את הירדן. הקדוש ברוך הוא לא העניש את ישראל על הדברים הנסתרים עד שעברו את הירדן. מה קרה שעברו את הירדן? אז אומר רש"י, שמעו וקיבלו עליהם ברכות וקללות בהר גריזים וערבה ונשאו ערבים זה בזה. אז מיד נענשו זה על זה, ואפילו לא ידע זה בעבירות שביד חברו. ואז בימי החן כבר, זה כבר היה אחר שעברו את הירדן, אבל לפני שעברו את הירדן לא היו ערבים על הנסתרות. עד כאן דף ממגימים.